איתי, יוסי סילמן, למנכ"ל משרד הרווחה. שלום. הטענה שמדובר באישה שהילד שלה נלקח ממנה לפני 3 שנים, ולולי הלחץ התקשורתי, לולי, כפי שאמר עורך דין הקרן, לולי הפוסט שהיא פרסמה בפייסבוק, הפייסבוק הציל את הילד בעזרתם של כמה אנשים טובים, כמו אלה שאני מדברת איתם. יעל, כל כך הרבה דיסאינפורמציה, על זה נאמר, זה חולב טייש וזה מחזיק תחתיו כברה. אבל חשוב לי מאוד להסביר. א', המאבק הציבורי לא החזיר את הילד. שין שלקחה אחריות על גידול הילד, ואני ליוויתי את התהליך הזה בשנה האחרונה, הוא החזיר את הילד. אני נפגשתי עם שין ועם עורך הדין לפני שנה, ואמרתי לה, תראי, יקירתי, אם את חושבת שהילד יחזור אלייך בגלל לחץ תקשורתי, אז את מתבלבלת. אף ילד שאנחנו חושבים שהוא בסכנה לא יחזור בגלל לחץ תקשורתי, ויש לי כתפיים מספיק רחבות. אבל אם את תעברי איתנו הליך של שנה, ופה אני רוצה להגיד כל כך הרבה מילים טובות לעובדות הסוציאלית של ליבודה, ואנחנו נראה שאת לוקחת אחריות לא רק ברמת אמירה, אלא ממש עושה דברים בפועל, הילד לחזור, ולשמחתי אנחנו בהפי אנד. לכן חשוב לי להבהיר, לא הלחץ התקשורתי, אלא לקיחת האחריות. וזאת הדילמה שלנו. אבל אני שואלת אותך רגע, יוסי סימן, עם כל התהליך שהעבירו אותה עכשיו, אי אפשר היה לעשות יחד איתה? שהילד בנקודת הזמן, שהילד הוצא משין, הוא הוצא בצדק. אני כמובן לא אפרט מה, אבל בנקודת הזמן שהוא יצא משין, זה היה הדבר ההכרחי והחשוב. לא ניתנה לה שום הזדמנות בבית משפט לסתור את הטענות שלכם כלפיה. שום הזדמנות לא ניתנה לה לסתור את מה שאתם מייחסים לה. שין ועורך דין יכולים לגשת לבית משפט ולזמן דיון. מה זה, אנחנו עצרנו אותה? לא ניתן לה, לא ניתן לה למיטב ידיעתי, אבל השאלה היא... אבל מה קורה? עכשיו אתם נותנים תקשורת, והעובדים הסוציאליים מותקפים, ומותקפים באלימות. חלק מזה זה אדון יוסי נקר, ופה אנחנו נתייצב ונתמוך בעובדים הסוציאליים. אני רוצה רק לתת לחנה בית הלחמי במשפט להגיב, וגם ליוסי נקר. כן, חנה. כן, אני, קודם כל אני שמחה יחד עם יוסי סילמן, אבל הוא מדבר בדיוק הפוך ממה שהוא דיבר בפגישה אישית בינינו, והוא מדבר בדיוק הפוך מדוח סילמן, ואני מעדיפה להיצמד לדברים הנכונים שהוא אמר גם באותה פגישה לפני כשנה וגם בדוח, וזה שבעצם מוציאים בצורה שיטתית ויותר מדי, ורק מוציאים ילדים מהבית ואין כמעט פתרונות בקהילה, כשהנתונים ביחס למדינות אחרות מראים שרוב הילדים שמוצאים מהבית מוצאים בעצם בעבור עוני והיעדר פתרונות קהילתיים. עורך הדין יוסי נקר, משפט שלך. אלמלא הפוסט, יוסי סילמן לא היה מזמין אותנו לפגישה. הרי אם הוא רוצה, אם הוא טוען שהנושא הוא נטילת אחריות, יש לי רשימה של משפחות שמוכנות לקחת אחריות ומוכנות להגיע לאותו תהליך, ואני מחכה רק שיזמינו אותי לפגישה עם יוסי סילמן, כדי שאני אגיע לאותו הסכם טיפולי כמו שעשינו בנושא של שין. אוקיי, טוב, אנחנו נסתפק בזה. עורך הדין יוסי נקה, תודה רבה. חנה בית הלחמי.